קוראים לה מאיה, נכון? שלום, וגם הגננת? וואי, איזה יופי. איזה חמודים אתם. אתם לא חייבים לעמוד ליד הקיר, אתם יכולים לבוא קצת לכאן. שלום. בוקר טוב לכולם. מי זה? נועם, מה העניינים נועם? למה התחפשת, נועם? פודו. רגע, בוא נראה אותך במצלמה, רגע. איך קוראים לך? קוראים לי יאלי בארי. איך קוראים לך? איך קוראים לך, יאלי? יאלי בארי. יאלי בארי, ולמה התחפשת יאלי בארי? טבעי. לקבעי, רגע בוא תסתכל שם שיראו אותך, איזה יופי. ואתה התחפשת לפועדו, נכון? כן. כן. ואת למה התחפשת? למלכה. למלכה, מלכת אסתר? למלכה. או למלכה אליזבת? נועה. מלכת נועה. אוקיי. מה יש לנו כאן עוד? מאיה, בואי אלינו רגע. רגע, אתם ילדים מאוד תרבו שם כדי שנוכל לראות את מאיה, רואים את מאיה? אוקיי. מאיה, מה שלומך? כל בסדר. ואני רואה שאני התחפשת לא לסינדרלה, נכון? לספרייה נרדמת. לספרייה נרדמת, שהיא בל, לא בל, איך קוראים לה? בל, אולי. ספרייה נרדמת, יפה מאוד. ומה עשית בשביל זה? קמת בבוקר מוקדם, נכון? כן. ואמא מה? הגישה אותך יפה מאוד, מאוד יפה. ויש לנו גם את רום, נכון? רום האסטרונאוט. והשוטר, איך קוראים לשוטר? יובל ורום. בואו, יאללה בבקשה. בואו תסבירו. יובל. איזה תחפושת יפה. איך קוראים לך בתור שוטר? יובל השוטר או משהו אחר? יובל נטי. ולמה רצית להתחפש לשוטר? כי השוטר השני אני לא רוצה. אוקיי, בסדר. ורום, בואו גם אתה הנה. איזה תחפושת מיוחדת. מי הרגיע לך את התחפושת הזאת? אמא ואבא. אמא ואבא? כן. ואתה רצית להתחפש לאסטרונאוט או שהם החליטו בשבילך? אני אגיד לך למה בחרתי אותה, כי אני רציתי לראות את כל כדור הארץ. הבנתי. ואתה רוצה להיות אסטרונאוט ולראות את כדור הארץ מהחלל. יופי. אז נעשה איזה תהלוכת פורים כזאת?